רק ברשת. היא חשבה שזה יהיה מתאים, כיסאות גבוהים עושים במדבר, לא ידעה שזה יהיה מביך, שהרגליים שלה לא ראיתו ברצפה. ארוחת הבוקר עבר בשלום, לחם חי ריבה, קפה קצת קריר, רק חבל שהיא יודעה לחלום, שהרגליים שלה מתנהלת לו באוויר. לנחשת לא, לזה הוא ציפה. היא חשבה לקנות כיסא חדש, כי הרגליים שלה לא נוגעות ברצפה. כל הלילה קודם תכננה, איך תגיד לו שזה בלתי סביר, כשאמר את המילה חתונה, הרגליים שלה התנדדו באוויר.
שני וחמישי, רק ברשת. שלום רב לכם, עכשיו חצות ואנחנו עם החדשות. 15 שעות ברציפות נמשיכה היום הדרמה בעיר טייבה שבמשולש. חמישה מחבלים של החמאס מתבצרים בבית במרכז העיר כשכוחות הביטחון מקיפים אותם. בסופו של יום ארבעה מחבלים הרוגים, אחד בידי השבק. שוטר מהיחידה ללוחמה בטרור נפצע ברגלו. סיכום האירועים בכתבתם של גל גבאי ורוני דניאל. השבק הצליח לחשוף ולהצביע על המבנה הזה כנקודת הכינוס של חוליית החמאס כאן בקומה התחתונה. בשעה 10:55 אחרי התקרבות זהירה ומוסתרת הוקף הבית על ידי לוחמי הימם של משטרת ישראל. תחילה הייתה פנייה ברמקול לחברי החוליה להסגיר את עצמם. אחד מהם יצא ונתפס, שניים אחרים יצאו כשעליהם מטעני נפץ. הם ניסו להפעילם על לוחמי הימם ואז הם נורו מטווח קצר ונהרגו. מאז במשך שעות מאוד ארוכות נבדק הבניין מכל עבר, וכך גם דירת המסתור שמה מסתתרים בו עוד מחבלים חמושים. הדברים לא היו ברורים במשך שעות מאוד ארוכות. תחילה הוכנס כלב, נשמע לפתע פיצוץ והכלב נהרג. אחר כך הוכנס רובוט משטרתי. המצלמה שלו סקרה את כל חדרי הדירה והוא ירה לעבר חפצים חשודים. ואז אחרי כל אלה הוכנס שוב כלב מיומן בזיהוי חומרי נפץ. הכלב יצא בלא פגע ולכאורה נדמה היה שהכל הסתיים. מפקד הימם קבע להמשיך בעודה התנהלות זהירה מאוד. בחקירתו סיבר המחבל שנשבע על חוליה בת חמישה אנשי חמאס ולכן התנהל הכל בזהירות, שכל הזמן הרבה מאוד קנים מופנים לעבר הדירה למקרה שמישהו ינסה לפרוץ ממנה החוצה או לירות. טרקטור גדול הובא כדי להרוס את קירות הדירה, לחשוף בדרך הזו את החדרים הפנימיים, ואז הסתבר שהזהירות הצדיקה את עצמה. מאחורי אחד הקירות הנופלים נחשף פתאום מחבל חמוש נוסף. הוא הספיק לראות כמה יריות בודדות, אבל נקטל מיד בפרץ היריות הזה של שוטרי הימם. במקביל ועל סמך מידע נערכו סריקות בעיירות הסמוכות לרבות קלנסווה. מידע לא מאומת הצביע על אפשרות של קשר לאחד מתושבי היישוב הזה. בטייבה בינתיים השלימו את הריסת הבית, אבל עדיין לא ברור האם בתוך ההריסות האלו לא מסתתר עוד מרכיב בפרשה, מרכיב שלא נחשף. סוף טוב, הכל טוב, עניינים אחרים. ראשי אגף החקירות דיווחו היום ליועץ המשפטי לממשלה ולפרקליטת המדינה על קשיים בניתוח הממצאים ובגיבוש ההמלצות בחקירת פרשת הנשיא ויצמן. בפגישה שהתקיימה אחר הצהריים נמסר ליועץ רובינשטיין ולפרקליטה ארבל כי החוקרים מתלבטים אם הנשיא ויצמן עבר על חוק המתנות. בנושא הדיווח לרשויות המס נמסר כי נעשו עבירות, אך לא ברור אם על כולן חלה התיישנות. כתבנו משה נוסבאום ודנה וייס מוסרים כי בפרשת נתניהו עמדי בדעת המשטרה להמליץ להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה לשעבר, גם בנושא ההובלות וגם בפרשת המתנות. שר החוץ הסורי פרוק אשארה אומר בריאיון לעיתון אל-חיאת היוצא בלונדון, כי ישראל תאבד את עצמה לדעת אם תיסוג מלבנון חד צדדית ללא הסכמים סוריה. אשארה התראיין לעיתונאי פטריק סיל, המקורב מאוד לנשיא סוריה. כתבנו אודי סגל מוסיף ששר החוץ דוד לוי יחיש היום ידיעות על מסע ומתן חשאי עם סוריה ועל כוונה לוותר על תחנת התרעה בגולן. 150 פועלים מתבצרים משעות הבוקר במפעל המתכת קדמני בכפר ירקה בגליל המערבי. הפועלים מוחים על שלא קיבלו שכר כבר 4 חודשים. הם מונעים כניסה של חומרי גלם והוצאת סחורות. הפועלים אמרו לכתבנו יאיר כחל שהמחאות שקיבלו חזרו ללא כיסוי. הפסד הערב למכבי תל אביב בכדורסל במשחק השני בשמינית הגמר של הליגה האירופית. פאוק סלוניקי ניצחה את מכבי בתוצאה 67-55. בשבוע הבא יתקיים ביד אליהו משחק שלישי ומכריע
כדי לקבוע מי מן השתיים תעלה לשלב הבא. בבורסה בניו יורק הלילה, מדד דאו ג'ונס עלה ברבע אחוז, הנסדק ירד ב0.6%. המניות הישראליות ניסחו במגמה מעורבת, עם נטייה לעליות שערים. מזג האוויר לסיום, בעיר אדמונן חלקית עם עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן החדשות, מיד אחרי הפרסומות, הסרט שמיים כחולים, שיהיה לכולנו רק טוב וסוף שבוע נעים, להתראות לכם. טלפונים מתנה, 49,999 טלפונים מתנה, 49,998 מהר! מחלקים 50,000 טלפונים בקו-אופ, סופר סנטר וזילבה זול. קנו ב-150 שקלים ומעלה, ותקבלו שובר לקבלת סטארטק דיגיטלי, או סם 811 מתנה, וגם 1,000 דקות זמן אוויר מתנה. מהר, לפני שלא יהיה לך עם מי לדבר! אמרו לכם שזה מלון שקט ורומנטי. היום לא נותנים נופש בלי לראות אותו בעיניים. לראשונה בישראל, מבט לתיירות, מגזין טלוויזיוני להזמנת נופש. כל הטיפים וכל הדילים אצלכם בטלוויזיה. מבט לתיירות, 22:30 בערב, ערוץ 21. דרך אל הבנק. הצטרף לפועלים באינטרנט ותקבל גם בנקאות מקיפה וגם חבילת תקשורת של אינטרנט זהב הכוללת קו טלפון נוסף. זה אתה פועלים כמו שאתה רוצה. בנק הפועלים. מבצע שמנת עלובה. זכית אמי. זכית אמי. בשבועיים, בשביל 306, תחכה לכם כאן, גם בפעם הבאה, ביום ראשון, במקבט הפרסומות לאחר חדשות, בשידור הבא של שעשרון X-Mix, תנובה! אמרתי לו, בן אדם, אתה ביל גייטס, קצת סלף-ריספקט, והוא, פליז, פליז, בסוף נמאס לי. אמרתי לו, ג'ינג'י, עכשיו אני מדבר. לוח הייטק ג'וב, אתה מכניס את הפרטים שלך, והצעות העבודה מחפשות אותך. hightechjob.co.il מס 2000 בהיפרנטו. קונים אחד ממבחר הירקות המוקפאים של פרי גליל ומקבלים גרעיני תירס מתנה. קונים מרכך כביסה נקה סופט ומקבלים אקונומיקה עם סבון מבית נקה מתנה. קונים קפה נמסנית מכל סוג שהוא ומקבלים קלטת וידאו ב-17 שקלים ו-90 בלבד. וגם קונים ב-100 שקלים ומעלה ומקבלים נייר טואלט שמורת טבע ב-19 שקלים 99 בלבד. היפרנטו כנפיים גמישות? יש רק ל-Always. הכנפיים של Always אולטרה ארוכות יותר ובעלות גמישות מרבית. התחבושת נשארת במקומה גם כשאת בתנועה, מונעת החתמות ומעניקה לך הגנה טובה יותר. Always אולטרה עם הכנפיים הגמישות. Always, יותר הגנה בכל תנועה. שמנת תנובה קלה, יש יותר יש עוד טעם מדהים, דובדבנים. שמנת קלה עם דובדבנים. איזה מעדן ורק 8% שומן. יש. הלו? בילי? כן. תוצא. פעם. הכי חם שיש מעדנות. אני עכשיו. צריכים עוד קו טלפון? מבצע מדהים בבזק. קו טלפון ב-299 שקלים בלבד, וגם 50% הנחה על דמי השימוש החודשיים למשך חצי שנה. אני בחדש. הכי גלי את דאודורנט סטיק החדש של פא, בשיטת הקליק. פא, ההגנה שאת צריכה 24 שעות ביממה, בקליק אחד. פא, הגנה מושלמת לכל היום. פעם
ראשונה אצל ההורים שלה. פאניקה. ארוחת ערב. כולם יושבים מסביב לשולחן, אני שותק. סוף הארוחה, אמא שלה שואלת קפה, מישהו? טורקי בשבילי. שקט מסביב לשולחן. בזווית העין, ראיתי את אבא שלה מחייך. התקבלתי. בשבילי, רק קפה טורקי אליט. העתיד נשמע מצוין, העתיד נשמע אורנג'. ורוניקה לא רוצה שהחבר החתיך שלה יהיה דוגמן. היא מקנה שאני נמצא בחברת נשים ערומות. איריס קולף, שלי בשש ברשת. מחר בסוגרים שבוע, כשהוא יתפרסם בעולם, היא עוד לא נולדה. עכשיו הם נפגשים. חיים טופול, שרית חדד, שני כוכבים בתוכנית אחת. בחשיפה טלוויזיונית ראשונה של המועמדות לתחרות מלכת היופי. סוגרים שבוע עם אמנון לוי, מחר 9:30, ערוץ 2, תלעד. הוא ידרדר אותך. הוא ידרדר אותך, למה אתה ידרדר אותך? שלישי בזמנה. את עוד תופיע אצל מלך מצרים. זינזנה, הדבר הגדול ביותר שקורה בטלוויזיה. שלישי לאחר אברהם ויעקב תיאל. ראשון, ב8:30 דודו טופז, כוכב הבידור מספר אחת עם הבידור הכי טוב בטלוויזיה. וב10 אתם מוזמנים לאתגר האמיתי. מעבר לעוצמה, 18 ישראלים, המרוץ המסוכן ביותר בעולם, ומדבר שלא נגמר. האם הם יגיעו לקו הסיום? מיד אחר כך, עשר, 4 ישראלים. לאן הם כבר יכולים להגיע? ראשון, שידורי קשת טלוויזיה מספר אחת. 1972, הקראי שולט במספרות, אילנה גורן היא מלכת היופי. 1978, אבו עגלה על המפה, דורית ילניק היא מלכת היופי. שנת 2000, שימי עובר לפלטינה, מי תהיה מלכת היופי? תחרות מלכת היופי ה-50, ב-30 במרס, רק ברשת. יהיה יופי טופי.